שלום רב, תלמידים יקרים. אני שמחה לברך אתכם לתחילת הלימודים באולפן שלנו. תלמידים, ואולי כבר אקרא לכם חברים יקרים, עליי להזהיר אתכם, לימוד שפה חדשה אינו קל. אך אם ברצונכם להיקלט בארץ חדשה ישנה זו, הארץ אשר מקבצת אנשים מכל קצוות עולם, מתרבויות שונות, והופכת אותם שוב לעם אחד, עליכם להשתדל. מה עושה את כולנו לעם אחד? זה נכון, העבר המשותף שלנו. כן, הכמיהה לארץ זו. אנחנו יודעים איך אתם ישבתם במרחקים, הגעתם לארץ זו. אנחנו יודעים שהתפללתם וסוף סוף הצלחתם להגיע אלינו לכאן, לקנדה. קנדה שמחה לקלוט אתכם, חברים יקרים. אבל דבר ראשון, בכדי להתחיל את תהליך הקליטה המייגע לעתים, יש ללמוד את השפה. נכון, חניתה, השפה היא המאחדת אותנו. לשם כך כולנו יושבים כאן באולפן, לאחר שתלמדו את השפה, יתחיל הצעד הראשון בקליטתכם. כעבור כמה שנים, אם תתמידו, תוכלו להפך כמעט לקנדים. ולפעמים אנשים שלא הכירו אתכם, לא יאמינו שאתם לא קנדים. אפילו לא יגישו בהבדל, ואולי תלמידים יקרים, אולי וזה כבר קרה, ייתנו לכם להשתלב בחברה ויזמינו אתכם אל בתיהם. רבותיי, המילה הראשונה שאני רוצה שתלמדו היא patience, סבלנות. המילה הזאת שכל עולה חדש צריך להכיר, תשמעו את זה בכל הזדמנות. אתם צריכים לחייך ולהניד בראש. תגובה כמו צווחה או סתירה או לשבור דברים כשאתם שומעים את המילה, לא יעזרו על תהליך קליטתכם. ובכן, אנחנו נעשה חזרה קטנה, אני אגיד patience ואתם תגיבו. patience. יפה, אמיר, לחייך. תומר, אני רוצה לראות שיניים. יפה, תנית, יפה מאוד. ובכן, למחר אני מבקשת לתרגם את המשפטים הבאים מעברית לאנגלית. לא תודה, אני לא מאשן מריחואנה. אני יהודי. נכון, איך ידעת? ואני רוצה גם שתכתבו חיבור למחר. חיבור בנושא, פגשתי אתמול כושי ברחוב חשוך. ולסיום, נשיר כולנו את השיר שהשליחים שלנו לימדו אתכם במסיבת סיום בפתח תקווה. שלום חברים, שלום חברים, שלום, שלום, להתראות במונטריאול, שלום, שלום. תודה רבה. את הקטע הזה כתב לנו מאיר עוזיאל. אנחנו נעשה עוד קטע שלו תכף.